הערב הזה הוא בעצם ערב הלידה של מכללת בייבילינק. לאחר כ3 חודשים אינטנסיביים ומאתגרים, במהלכם פגשתי אוסף של נשים מדהימות, מקצועיות, בעלות ידע וניסיון עצום, והכי חשוב, חדורות להט בעשייתן. התפקיד שלנו כיועצות שינה הוא להכיר את המשפחה ולהתחבר לצורכיה. לבחור ביחד עם המשפחה את הגישה לייעוץ השינה שהכי מתאימה להם. נסענו יחד לאנגליה ללמוד בפעם הראשונה ייעוץ שינה לתינוקות ופעוטות. הוסמכנו כ-Gentle Sleep Coaches על ידי קים ווסט, שאחד מהיועצות שינה המוכרות ביותר בארצות הברית. יש משהו מאוד מקביל בין להיות הורה לבין להיות מנחה קבוצות. הילדים שלנו מלמדים אותנו איך להיות הורים טובים, המשתתפים בקבוצה מלמדים אותנו איך להיות מנחים מדויקים יותר. איפה היתרונות בעצם של הלימוד במכללת בייבילינק? אז שלב ראשון, בגלל החברה. כמו שאמרתי, זה לא רק מקום שמכשיר, זה גם בעצם בית מקצועי שמלווה לאורך כל הדרך. ובעצם בייבילינק יכולה לשמש גם כפלטפורמה עסקית למגוון שיתופי פעולה שיכולים להיות בהמשך הדרך. ועם כל אישה שהשיגה חוויה מתקנת אחרי לידה טראומטית, עם כל אישה שילדה אחרי ניתוחים קיסריים, הבנתי יותר ויותר לעומק את חשיבותה של תמיכה בלידה ובחופש הבחירה של האישה. תמיכה מקצועית היודעת ליצור סינרגיה בין כל מרכיבי המעגל האנושי המקיף את האישה בלידה. אני מבטיחה שרמת הלימודים במיילדות וגינקולוגיה תהיה ברמה של בית ספר לאחיות, אותה רמה ואותן מספר שעות. הקורס נבנה מתוך הניסיון שלנו להביא מהשטח את הצרכים האמיתיים של המשפחה המתהווה, ולא פחות מזה, לאפשר לאשת המקצוע לקבל את המרב על מנת להיות בטוחה בעצמה, כבר בטלפון הראשון מיולדת מבולבלת, ולהתאים את עצמה למציאות המשתנה בכל משפחה. היום אני עומדת פה כי הבטחתי לעצמי שבשום מקום בארץ לא תהיה אישה אחרי לידה שצריכה עזרה ולא מקבלת. שאני באיזושהי דרך שם עבורה, אם זה במישור הפיזי או במישור הרגשי.